בין 1.7 מיליון ל-1.9 מיליון פעמים בגוגל בישראל מופיעה מילה חדשנות. אני חושבת שזה צעד גדול קדימה לחברה שלנו, שכולם מבינים את החשיבות של החינוך. חדשנות למדינה כמו שלנו זה סם חיים. לחשוב, להרהר ולהרער על הנחות שנראות כהנחות יסוד. לפגוע באוטוריטות זה לב החדשנות. זה רע מאוד בחיי החברה. אבל העם היהודי חי ככה. הוא חי ככה אלפי שנה. ועל היסודות האלה נבנה פה משהו שלא נבנה במקומות אחרים. היום הוא כנס שמאגד זוויות שונות של מי שמייצרים חדשנות ומי שמנהלים חדשנות ומי שמפיקים מחדשנות תועלת לאומית וכלכלית. כנס די מדהים, זה בעצם החיבור האולטימטיבי בין כל הדברים שגם חשובים לנו בספייס-אל, גם חדשנות, גם איך אתה עושה חדשנות פה בישראל. חדשנות זה חינוך, זה אנשים צעירים, יזמים, עם הרבה מוטיבציה והרבה שמחת חיים, לשנות את העולם. מה שבטוח זה שבשביל לתרגם את זה למשהו שיחזיק פה את הכלכלה ושהנוער הזה ימשיך לחדש, צריך עוד כמה דברים, ונראה לי שעל זה הכנס. אני קורא לזה Winnovation, to win the market through innovation, וזה לדעתי המשמעות הכי חשובה של הכנס הזה. ומה שאני מסיק מפה בינתיים, זה שהחוזק והעוצמה של המדינה, גם הכלכלית וגם המדינה כעצמה, לא נקבע מהגודל שלה או מהמשאבים שלה, רק מכמה אנשים שלה מקדמים את עצמם, מכמה הם דוחפים את עצמם להצלחה במדע ובחקר, וזה מה שחשוב באמת. לא נכון שאין לנו אוצרות טבע, אני עשיתי חשבון, יש לנו בארץ בערך 10 מיליון קילו של חומר אפור. לא מדובר על 60 שנה של הצלחה של מכון ויצמן, מדובר על 4,000 שנים של הצלחה של תרבות יהודית. אנחנו לא נשרוד בלי חדשנות. אינובציה וחדשנות זה הכרח קיומי הישרדותי של המין האנושי, כי אין לנו 6 כדורי ארץ.